דניאל? דניאל, מה קרה? יש כאן מים על האסלה. מה? באמת? אוי, זה לא טוב. אתה יודע מה יעשו לך? מה? וויש? כאילו, אתה פשוט עושה על האסלה וויש. הנה, תנסה. אוקיי. וויש, פשוט תחטא לך את האסלה מהחיתקים. אתה רואה כמה זה מהיר? כן. מה אתה אומר על המוצר? טוב, צריך לקנות. נכון. אוקיי, לך. מה? אבל רגע, מה? בסדר. מה, דניאל? אפילו תודה אין.